הדרך אל השומרה השלישית. ירדנו בחזרה אל השער, מתחילים לעלות באותו שביל שבו עלינו לשומרה הראשונה ולשנייה. קודם פה התפצלנו והלכנו טיפה שמאלה ואז נכנסנו לשומרה. עכשיו אנחנו ממשיכים לאורך הגדר, בשביל שעולה למעלה עם הגדר. נותנים ליטוף לשומר ומגיעים לאיזה פיצולון קטן שמשמאל אנחנו רואים סבך של עץ שקד. פונים שמאלה אתם רואים את האבנים של השומרה? בעצם אותה שומרה אבל לא אותה שומרה כמו הראשונה, זה מעליה אבל בדירוג. הנה הפתח של השומרה השלישית, ביקור נעים בתוכה.